אוקיי, מההתחלה, יאללה. חברה שלי חזרה לקשיות, אז יאללה, משחק באמריקה, אמרת, כן. אוקיי, יש משחק באמריקה שהולך ככה, knock knock who's there. אז נשחק את זה בעברית, נקווה שזה יעבוד, מה שאני רוצה לספר לך, אבל בסדר. כאילו, אני אומרת טוק טוק, את אומרת מי שם, ואז אני אומרת שם מסוים, ואז את אומרת מי. אז אוקיי, מה שאני הולך, לא, זה משחק שעובד רק באמריקה, אבל בסדר. אני אומרת knock knock. נוק נוק. אומייגאד. נוק נוק. איזה תפוקה. טוב, את חברה. אמורה להגיד who's there. who's there, אוקיי. כי זה אומר מי שם. אוקיי. ואז אומרת לך ננה, ואז אומרת ננה הוא. אוקיי, טוב, יאללה, עוד פעם. knock knock. who's there? ננה. עוד פעם. ננה הוא. none of your business. מה זה אמור להצחיק אותך? כי none of your business זה לא עניינך. אמרתי לך שקוראים לי ננה, אז none of your business. טוב, אם תרצו את הבדיחות של חברה שלי, נדבר איתכם ביי יוש.